אחרי שלמדנו את התנועה הבסיסית, היום נלמד 3 תרגילים, half shower, כמובן גם half shower מהצד השני, טניס, ותרגיל ללא שם. איך מתחילים? עם התנועה הבסיסית, הידיים היום מכניסות את הכדורים מבפנים. התרגיל הפעם, הכדור יבוא מבחוץ. שימו לב, היד מגיעה מבחוץ. שוב. בהילוך איטי זה יראה כך. שימו לב לכדור הלבן. במקום להכניס את הכדור הלבן מבפנים, אני זורק אותו מבחוץ, וממשיך ברצף באותו תרגיל שכבר למדנו. חשוב לציין שכדאי מאוד לשלוט בתרגיל הראשון. שוב, אני זורק את הכדורים מבפנים, אבל כשהכדור הלבן מגיע, אני מחליט לזרוק אותו מבחוץ. אני כרגע מתמקד אך ורק בכדור הלבן. כלומר, על כל 3 זריקות, אחרי שהצהוב עבר לי ביד ימין והאדום עבר לי ביד ימין, כשאני מגיע ללבן, במקום לזרוק מבפנים, אני זורק מבחוץ. כשהגיע השלב שאני אשלוט בתרגיל הזה, אני אוכל לזרוק כל 2 כדורים. אני זורק את הצהוב מבחוץ, האדום מבפנים, הלבן מבחוץ, הצהוב מבפנים. כשאני אשלוט בכל 2 כדורים, אני אעבור לכל כדור. אפשר לשים לב שיש פה בעצם 2 קשתות. הקשת התחתונה, יד שמאל זורקת ליד ימין את הכדור נמוך יותר. יד ימין מחזירה ליד שמאל את הכדור בקשת גבוהה יותר. זה יראה כך. זהו תרגיל ההאף שאוור, שכמובן יש לתרגל אותו גם בצד השני, כשיד שמאל זורקת בקשת הגבוהה ליד ימין. התרגיל השני שאמרנו שנלמד הוא התרגיל הטניס. כמו בתרגיל הקודם, יש פה 2 קשתות. הכדור הלבן עושה את הקשת הגבוהה, עובר מיד ימין ליד שמאל, אבל מיד חוזר ליד שמאל בקשת הגבוהה. בעצם הכדור הלבן הוא רק על הקשת הגבוהה מיד ליד. בינתיים 2 הכדורים האחרים עושים את הקשת הקטנה יותר, הנמוכה. הכדור הצהוב עובר ליד שמאל והאדום רודף אחריו, והכדור הצהוב עובר ליד ימין והאדום רודף אחריו, וכן הלאה. זהו תרגיל הטניס. התרגיל האחרון שנלמד להיום הוא בעצם שכל פעם הכדור ייזרק מבחוץ, מצד לצד. אין כדורים בקשת התחתונה, רק בקשת הגבוהה. זה יראה כך. התרגיל הבסיסי והכדור האדום מבחוץ, זה עדיין התרגיל הבסיסי, והאדום מבחוץ, הלבן מבחוץ, הצהוב מבחוץ, הכדורים באים רק מבחוץ. היום בעצם למדנו שלדי תנועה אחת, זריקת הכדורים מבחוץ, אפשר לבצע מספר תרגילים שונים. יש פה הרבה עבודה, הרבה אימון, ושיהיה לכולם בהצלחה.